התורה היא משיחיות. משיחיות זה תורה, אבל יש גם משיחיות מזויפת. לפיכך גם המשיחיות בצורתן של התנועות הישראליות של יהודים שקמו בתקופות הגלות השונות אינה המשיחיות, אינה ציטוט מחה נגד ההתפשרות של הדתיות עם הגלות. עכשיו אנחנו מבינים מה טען המחבר כנגדו ומוחה. התורה בגאולה תשובה לשאלה ליחס בין הדתיות והמשיחיות ביהדות. הוא טען שהדתיות מתפשרת עם הגלות, שהדתיות לא אכפת לה ארץ ישראל, שיבת ציון, בניין הארץ. זה מה שהוא טען, וכמובן זה לא נכון. אמנם יש חרדים נגד שיבת ציון, אבל הם לא נגד שיבת ציון באופן עקרוני. הם נגד שיבת ציון עכשיו מחכים משיח, אבל הם לא מתפשרים עם הגלות. כמובן זה טעות, הם לא מתפשרים עם הגלות. מי מתפשר עקרונית עם הגלות? רפורמים, קונסרבטיבים, ליברליים. הם אומרים, לא, זה לא, לא, זה צמצום. דווקא בארץ ישראל, אפשר גם מקום אחר. ונגד זה הוא טוען, קמו תנועות משיחיות, שאמרו, לא, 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 צריך ארץ ישראל. אז הוא הוכיח, לא נכון. התורה זה ארץ ישראל, ארץ ישראל זה התורה. עכשיו, המשיחיות בצורתן. המשיחיות בצורתן. טוב, לא משנה. של התנועות הישראליות שקמו בתקופות הגלות השונות אינה מחאה נגד ההתפשרות של הדתיות עם הגלות. הדתיות לא מתפשרת עם הגלות, והמשיחיות היא לא מחאה נגד הדתיות. המשיחיות שייכת לדתיות, גם משיחיות האמת, גם משיחיות השקר. משיחיות זו כהמשך חיוני בתהליך תמידי של עליות וגם ירידות. עליות, ירידות, גלות, גאולה, אבל תמיד יש משיחיות. שאנחנו בארץ ישראל, ברוך השם, שאנחנו בגלות, מצפים, מאמינים לחזור. אז יש עליות, ירידות, של החזרה מן הגלות, והמקווה, והמובטח, ללכתי. חזרה מן הגלות ודרך הגלות אל הגאולה. המשיחיות היא חלק מן התורה, מן הדתיות. אז עברנו עליות, ארץ ישראל, ירידות, גלות. גם בגלות לא התייאשנו אף פעם משיבת ציון, וכשחרב את המקדש
נולד משיח. משל של חז"ל. כלומר, עם החורבן לא התפשרנו עם הגלות. אין ברירה, גלות. אבל נחזור. זה משל, כי ודאי הרעיון המשיחי הוא קודם לבריאת העולם. העולם שלנו הוא עולם מאוד בעייתי, מלא כסל ורשע והבל ותוהו. אז בשביל זה השם ברא את העולם? לא. עולם טוב, עולם נפלא, עולם קדוש, עולם טהור. משיח. זה קדם לעולם. אבל הביטוי, כשחרב את המקדש נולד המשיח, זה משל לומר שבו רגע שגלינו מיד תקווה ואמונה מוחלטת שנחזור. והמשיח האמיתי המקווה והמובטח הוא בר נפלה. בר נפלה, בין הנופלים. כתוב בגמרא, סנהדרין סובר עליו, שתלמיד, או לעוד הרב, שאל, מתי יבוא בר נפלה? אמר, למי אתה קורא בר נפלה? למשיח. למשיח אתה קורא בר נפלה? בין הנפילים? בין הנפלים, נפלים. אישה, הפלה. זה אלבון, נורא. אמר, אני קורא. כתוב, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. אז זה לא אני המצאתי. טוב, בסדר. אבל מה הכוונה? שהוא בן הנפלים בכלל. איך נפל יש לו בן? זה משל. הבא בלידתו והתגלותו אחרי כל הנפלים שקדמו לו. מה זה כל הנפלים? משיחי השקר. משיחי השקר זה נורא ביום. אבל הם מכינים ומביאים את ביאת המשיח. אין אדם עומד על עברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. ומדע, ניסוי ותהייה, ניסוי ותהייה. מקורות, מקפי כבוד קודשו, אדוני, אבי, מורי ורבי, הרב זצ"ל. ואין בהגר"א, לתיקונים מזוהר, מזוהר חדש, דף זין, דיבור המתחיל למבד נפל וביוריו ולרגדות על אמר לקיסר ריבך נחש שגם הביאו ונובד אברהם. כלומר, החידוש המבריק הזה שהמשיח נקרא בר נפלה, זה לומר שהוא המשך, תיקון, תוצאה של משיחי השקר. עכשיו משיחי השקר גרמו חורבן, אבל בתוך הטומאה היה איזה ניצוץ טוב שיבוא משיח. אמונה מוחלטת שיבוא משיח. אבל בלי שזה בא בצורה מעוותת.
כלומר משיחי השקר הם לא נגד התורה במובן שהם משיחים, הם נגד התורה במובן שהם נגד התורה, חוטים ופושים. הרבה פעמים דבר טוב מצליח מתוך כישלונות, מערל, נצח ישראל, הרבה. החושך קודם לאור. החושך, האור נולד מן החושך. לכל צורותיהם השונות. כל מיני סוגים של משיחי שקר. אחר כך מביא דוגמאות. משיחיות זו יש בה מחאה תמיד נגד עצם מציאות הגלות. אנחנו בעד מחאה נגד מציאות הגלות, אבל לא מה שהוא אמר, מחאה נגד ההתפשרות של הדתיות עם הגלות. הדתיות לא מתפשרת עם הגלות. מחאה נגד הגלות ודאי. מחאה תמיד נגד עצם מציאות הגלות. כן, אבל זה לא נגד הדת. הדת היא לא בעד הגלות. מה אתה כורך ביחד דת וגלות? הרצל הותקף על ידי הרפורמים ועל ידי החרדים. הוא אמר, נו, הצלחתי לאחד אותם נגדי. החרדים הם בעד ארץ ישראל ושיבת ציון ינה ארץ וגאולה, אבל לא עכשיו. והרפורמים בכלל נגד. אנחנו גרמנים. טוב, אחרי השואה אנחנו כבר לא גרמנים, אנחנו אמריקאים. מרגישים אמריקאים עד קצה האצבעות. רוב הרפורמים אפילו לא באו לארץ לטיול. יש פעילות נוער, טיול נוער, תגלית. מעניין, הולכים, נפגשים, מעורב, בנים, בנות, כיף. הנוער הרפורמי לא בא. אפילו לטיול כיף בארץ. זה לא בראש שלהם. בארץ, 0.04%, 0.4% הרפורמי. זה לא מעניין אותם. נגד שיעבודה. הגלות זה שיעבוד, זה עבדות. אתה עבד לעם אחר, לאו דווקא עבד עם שלשלאות וחשקתה. זה חושך, מבטל אורה של תורה, תומתה ורקבונה, השפעתה על דלדול החיים היהודיים. חיים יהודיים מדלדלים בגלות, מה שנקרא התבוללות. מאז השואה 6 מיליון יהודים התבוללו. קוראים לזה השואה השקטה. ולא נגד האפשרות של המשך היניקה החיונית ממקור התורה. המשיחיות היא נגד הגלות, היא מחאה בגלות, מסכים. היא לא מחאה נגד שיבת ציון ובניין הארץ והקמת המדינה מתוך תורה. אתה טועה. איך אתה יודע? נבדוק אחד אחד, כל התנועות המשיחיות. הקשרות, בר כוכבא, והטמעות. האם הם מחאה נגד הדת שמתפשרת עם הגלות או מחאה נגד הגלות? נבדוק אחד אחד. גם הם מקולקלים. ממקור התורה הוא סגולת
מקומה. מקומה של התורה זה בארץ ישראל, זה לא שם. גם במשך זמני הגלות ומקומותיה הרעים, גם בגלות המקום של התורה זה נשאר ארץ ישראל. בגלות ומקומותיה הרעים, הגלות זה הרעי, בינתיים תקועים פה. התנועות המשיחיות השונות, לשלשלת מדרגותיהם, שלשלת כל הזמן תנועות המשיחיות. יש לו פה רשימה ארוכה מאוד, לשלשלת מדרגותיהם, מדרגות של צדיקים, של רשעים, של חזקים, אמרנו רבי עקיבא, אף הן בעיקרן וביסודן עם תפיסת מקומן במצב האומה ועם רישומן במידת הנהגה האלוקית המופיעה בדרכי הדורות של כנסת ישראל, נעוצות הן במבוע החיים היהדותי של תורת השם וכל ביצור חוסנה. כל התנועות המשיחיות מחוברות, נובעות, יונקות מהתורה. עם תפיסת מקומן במצב האומה, מה פירוש תפיסת מקומה במצב האומה? אם אני אומר צריך לעלות לארץ, זה משיחי, אבל לא אמרתי להקים מדינה. מה, לפני 100 שנה אתה רוצה להקים מדינה? אתה חולם. המשיחיות הזאת היא מתגלה בצורות שונות לפי האפשרויות, תפיסת מקומן במצב האומה. אז יש תנועה משיחית בעניין הארץ, תנועה משיחית שיבת ציון, תנועה משיחית הקמת המדינה. סנהדרין, סליחי עמוד א', אין לך קץ מגולה מזה שנאמר ואתם הרי ישראל את פרחם תיתנו ופרחם תיסו כי למי ישראל כי קרבו לבוא. קץ, קץ מגולה. מה? בניין הארץ. אז בניין הארץ זה משיחי. מלחמות ישראל עכשיו זה משיחי. אני מספר, אחד שאל אותי, יש מלחמות? כן, זה נורא, כן, כן, כן. אז איך אתם אומרים שזה התחלת דגולה? אמרתי לו, ומה ההגדרה של התחלת דגולה? הוא לא יודע. מאיפה כתוב הגמרא התחלת דגולה? הוא גם לא יודע. מסכת מגילה, י"ט, עמוד ב' למטה, מלחמות, התחלת דגולה. למה מלחמות זה התחלת דגולה? כי השאלה מה החלופה למלחמות. מה קורה בלי מלחמות? בלי מלחמות? שואה, גזירות תחבטת, גזירות תתנו, גזירות בית ליורה, גזירות, רצחים בלי סוף. עכשיו מתחילים לרצוח, אנחנו לוחמים. התחלת הגאולה. זה משיחי, משיחי, גאולתי. אז יש שלבים שונים ואופנים שונים, כן. לא, הסיבה שמלחמות הלכת את הגאולה זה לא בגלל שנכחד את הרשע ואנחנו יכולים לייחד את שם השם וכו'. תראה, זה כבר, מדברים על זה הרבה. ממלכת הרשע.
אבל בינתיים זה מלחמות הגנה, זה מלחמות מיגור הרשע. אם החמאס היה יושב במקום שלו ולא תוקף אותו, אף על פי שהוא מרושע ובחמאס רוצחים שם אנשים, לא היינו מתערבים. ובעולם יש הרבה רשע, אנחנו לא מתערבים. למה? צריך לתקן על מלכות שדי. זה המשיח יעשה. בינתיים יש לנו דברים מקדימים. המשיח יכבוש כל העולם כולו, יפרק את כל הנשק העולמי, יזרוק לים, ויעשה צדק בעולם כולו. המין האנושי הם אנשים, הם בני אדם, לתקן על מלכות שדי. אז זה לא מלחמה נגד הרשע. האמירה מלחמה נגד הרשע זה בשביל יהודים, לא יודע אם יש. זה לא מוסרי להילחם. נקיפות מצפון, לא יודע כמו זה. ובמיוחד בתעמולה נגד הגויים. אתם מתנפלים נגד אנשים חמודים, זה חמודים, זה. תראו מה הם עשו. תראו שהם ממקמים את הבסיסים שלהם בבתי חולים, ובבתי ספר, ובגני ילדים. תראו. כשאנחנו נותנים סולר לבית החולים, הם גונבים אותו בשביל עצמם. אתם רואים איזה בני אדם זה? אז העולם אומר, נכון, נכון. אתם צודקים. כי אם תגיד לעולם, זה מלחמת הגנה, ארץ ישראל, זה שלנו, זה לא מדבר עליהם. אתה צריך לומר, זה מלחמת הגנה. אבל כבר התגוננתם, זרקתם אותם, עכשיו שקט. לא, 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 הם אנשים רעים. אנחנו חייבים למגיר אותם. טוב, טוב. אבל בי שיש הרבה רשתות בעולם שיכולות לשקר. אנשים טובים, נחמדים, אנחנו מתנפלים עליהם, בסדר. אז המלחמה נגד הרוע העולמי זה המשיח. עכשיו, אבל גם אם הם לא היו רוע עולמי, בריטים, זה לא רוע עולמי. והבריטים לא נותנים לנו להקים מדינה. נלחם גם נגד הבריטים. כן נלחם, לא נלחם, אצל, לחי, לא נכנס לפרטים. אנחנו לא מסכימים שיהיה פה מדינה בריטית, רוצים מדינה יהודית. אם כן, מקומן במצב האומה. המשיחיות לובשת צורה ופושטת צורה לפי האפשרויות, אבל הכל אותו כיוון. ועם רישומן במידת ההנהגה האלוקית המופיעה בדרכי הדורות של כנסת ישראל. המשיחיות היא שליחות, שליחות השם, לשליחות שהשם רוצה. השם לא רוצה, בזמן הרמב״ם שתקים מדינה, אבל לא מגיע מדינה. השם רוצה, עכשיו שיבת ציון. אני רואה שהשם רוצה, שיבת ציון. רב יוסף קארו, ליל שבועות, פתאום השכינה מדברת מקרונו. ספר מגיד משרים. כל הספר המדרך לסוף, זה מה שאמר לו המלאך, המגיד. מגיד זה מלאך, שהתגלה אליו. הוא אומר לו, לא הסברת את הגמרא נכון. הסברת נכון.
אכלת יותר מדי עוגיות, ריבנדס. לא, כל מיני דברים המלאך. אבל בליל שבועות, המלאך דיבר מתוך גרונו בקול רם. ואומר, אז מתי אתם בגלות? נגמר. זהו, נעזוב. ולא כל העיתות שווים. לא כל העיתות שווים. עכשיו, גו. לא כתוב גו, כתוב לך עלי. אמרו, לאלה שלא באו, נפסדתם. אבל שבוע זה יומיים בגלות. לילה השני באו עוד יותר. ושוב השכינה מדברת. הריקחות, זה כתוב במסכת שבועות, חג השבועות, בספר שני לוחות הברית של השלה, מובא על ידי רבי שלמה אלקבץ, שהיה שם. השלה אחר כך גם, האשכנזים שעלו לארץ. עלו למחרת הסוכות, לקחו את הציוד ועלו. עליית רבי יוסף קארו וכולו, זה ראשית העלייה. אתה רואה? הנהגה אלוקית בדרכי הדורות. למה אתה לא עולה לארץ? אנוס. אבל אם אני כבר לא אנוס, השם הסיר את האונס, עלה. למה אתה לא מקים מדינה? אני לא יכול. עכשיו אתה יכול, סע. כן? אותה תקופה של עליית תלמידי שולחן ערוך, עליית שולחן ערוך, היא נקראת התחלת הגאולה? בראשית. היא נקראת בעצם. התחלת. כי לא עלו הרבה. עלו מעטים. אבל החידוש הוא שעלו ונשארו. כי כל הדורות היו ניסיונות לעלות. הרמב״ם עלה לארץ, והוא לא יכול להישאר. סכנת נפשות כל רגע. הוא אומר, עליתי לירושלים תחת הסכנה. ביקור, אי אפשר. רצחו. צלח הדין אמר, טורקי, מי שרוצה יכול לעלות לארץ. עלו 300 תוספותים. אי אפשר היה להישאר. הערבים רצחו. ולא מה לאכול. כמעט כולם חזרו. לא אכלו. אז בגלל לא אין. לכן, אבל עליית רבי יוסף קארו ואחרים לא חזרו. במובן הזה, זה התחלה. זה חלק מהתהליך. ועוד שלב, עוד שלב. לפי האפשרות, לפי היכולת. היכולת זה הודעה אלוקית, גו. כי הרי זה אונס. נעוצות הן, עכשיו כל התנועות המשיחיות למיניהם, למדרגותיהם, על פי הנתונים האפשריים, על פי ההודעה האלוקית, על פי ההנהגה האלוקית, נעוצות הן במבוע החיים היהדותי של תורת השם וכל ביצור חוסנה. כל התנועות המשיחיות מקורם בתורה. בצורה אמיתית או מסולפת כמו שבתאי צבי. אבל בתורה. שבתאי צבי לא אמר אני נגד התורה. הוא אמר אני בעד התורה. רק הוא מסלף את התורה. מבוע החיים היהדותי. תורת חיים. עם חיים. הגלות זה לא חיים. הגלות זה מוות. הגלות זה... זה... שיבוד. חשקה, תומה, ריקבון, דלדול חיים יהודיים. והתורה היא לא דלדול חיים, אלא היא מבוע חיממה היהדותי של תורת השם. וכל ביצור חוסנה, החוסן, לבצר חוסן היהדות, זה פה. גם שם מחזיקים מעמד. נס.
אבל החוסן זה פה, ספר הכוזרי, משל, עץ נטוע במדבר, עץ נטוע בפרדס. וכן הופעותיהן הגדולות העיקריות בראשית ובאחרית, כל מיני תופעות בראשית, תנאים, אחרית, הרב קלישר, כל זה נעוץ בתורה. תופעות גדולות, משיחיות, הראשונות בראשותו של אותו התנא הקדוש רבי עקיבא, שאמר על בר כוכבא, דן מלכה משיחה, הוא המלך המשיח. אבל הוא לא היה בר נפלה נפלים. האישה הזאת יכולה ללדת, לא יכולה ללדת, מסכנה. הרופא, הייתה לך הפלה, זה מבשר טובות, אבל אולי אין לה בכלל רחם, אולי אין לה בכלל לא יודע מה, לא, הפלה, בעזרת השם, פעם הבא, לא הפלה. הקורבה הוא לא היה משיח בסוף. אז רבי עקיבא טעה, כי הוא אמר דן מלכה משיחה. אומר הרמב״ם מלכות מלכים פרק י' א', רבי עקיבא דימה שהוא המשיח, לא דימה במובן של דימיון חולני, אלא זה דומה, זה דומה, קוראים לזה אהבה אמינה, אבל זה דומה. אגב, הוא אומר רבי עקיבא, וכל חכמי דורו, זה לא איזה רב בודד רבי עקיבא, כל חכמי דורו, אומר רבם, דימו שהוא המשיח, אלא אחר כך שהוא נהרג נודע להם שהוא לא המשיח. אז הם טעו, לא, הם לא טעו, הם דימו. אפשרי. לא תמיד מצליחים, אבל זה דומה. הרופא דימה שהתרופה הזאת תעזור, היא לא עזרה. אתה לא רופא, אתה מפותר, אתה הולך לבית סוהר, לא. כי הוא פעל בשיטה רפואית מקובלת. ספר תורת האדם, שר הסכנה לרמב"ן. הוא דימה, הוא רשם, היה נראה לו. אבל הוא נעשה עוד יותר חולה, בודקים, לא? הוא לא, הוא בסדר. זה הבדיחה. הניתוח הצליח והחולה מת. מה רוצים לומר? שניתוח זה לא 100%, אבל פעלו לפי הכללים. אבל אחד נותן לשני, הוא חולה אבקת נס עם מי צדיק והוא מת, לא, זה לא. זה לא דימה, זה טעה. ככה לא מרבים אנשים. באתי לגור, בטל, בזוג, האישה בוכה, מה קרה? אין לנו ילדים. ומה את רוצה ממני? תשאלו רופאים, שאלו. מה הם אמרו? זה לא בגללי. אני תקין, זה בגלל בעלי. כן, אז מה אמרו הרופאים? צריך לקחת תרופה, וזה יסתדר. ולקחת את התרופה? לא. למה? היה לי יותר טוב. מים קדושים של אדמור. ולקחת, וזה עזר, מים הקדושים? לא.
מתי הלכת לרופא וקיבלת מים קדושים? אומרת האמא, האישה, 10 שנים. 10 שנים אתה לוקח מים קדושים ואתה חוזה? מחר אתה הולך לבית חולים. האמא בוכה, האישה בוכה, אני רוצה ילדים. הולך לבית חולים, חוזר, מה אמרו בית חולים? מאוחר מדי. חסר תקנה. אז היא התגרשה, היא רוצה ילדים. התחתן מישהו אחר, יש לה ילדים. זה לא טעות של רופא, זה לא מתחיל. תמיד יש אצל אנשי המדע פסדו מדע, פרוטו מדע. פסדו מדע זה לא מדעי בכלל, זה לא מדע. פרוטו מדע זה מדע, אבל טעו, קורה שטועים. אז רבי עקיבא, זה לא טעות, אלא זה אפשרות. הווה אמינא, נפל. יש בגמרא הווה אמינות, תיקח מספריים, תגזור. לא, הווה אמינא, זה חוכמה, עובדה. שהרמב״ם אומר בהלכות מלכים פרק י"א, לא יעלה על דעתך שהמשיח צריך לעשות ניסים ונפלאות ומחיים מתים. לא, שהרי רבי עקיבא והחכמים אמרו על בר כוכבא שהוא המשיח, ולא ביקשו ממנו אות ומופת, אלא נהרג בבונות שלו, ידעו שלא משיח. כלומר, הרמב״ם מביא הוכחה שהמשיח לא צריך לעשות ניסים. אבל הוא טעה, רבי עקיבא, הוא לא טעה. הווה אמינא, הוא לא חייב לעשות ניסים. תלוי מה אתה קורא ניסים. הבוקר, כשבאנו לכותל, אישה אחת חנתה. אמרתי לה, מה את עושה פה? מתפלל בכותל 40 יום בשביל אחת שהיא תתחתן. ויש לך אישור להיכנס לכותל. כן, כי אין לי התמצאות, אני לא זוכר את הרכב. ואמרתי לרב גרינוולד, היא למדה במדרשה לבנות לפני, לא יודע, 40 שנה, 30 שנה. ו... אמרתי לה, היא הייתה בעלת תשובה, שלא תקיים מצוות בינתיים. ובזכות זה עשתה תשובה. ויום אחד היא הייתה עובדת סוציאלית. כל מיום שישי הייתה מחלקת אוכל מכספה הפרטי. רכב סטה מן הכביש, בוינג, נזרקה על הכביש. בדיוק עבר אמבולנס, מתה. עבר פרמדיק, אמר אפשר לעזור. כן, אתה יכול לחסות אותה. הנשים אותה. הנשים, הנשים, הנשים. כל הדרך עד בית החולים. בית החולים, מכונת הנשמה. אחרי, למחרת או משהו, תלפן מה עם הבחורה הזאת. זכרונה לברכה. אחרי שנה וחצי היא התעוררה. תלפנה אליו. את מדברת מהקבר? לא, בית החולים. אחרי 4 שנים יצא מבית החולים. אמרתי, תכתבי את זה. יש עיתון חב"ד. אולי שיחת השבוע, מספרים נס כל שבוע. סיפרו את הסיפור. אבל לא התמקדו על הפרמדיק. לא, היא הייתה מתה וקמה לתחייה, והיא מתה קמה לתחייה. אחרי שבוע, אמרתי לה, תספר. אחרי שבוע מכתב, אני פרמדיק, או אני לא יודע מה, מדע,
נסעתי על יד, איך קוראים לזה, גן סקר, אירוע, אמבולנסים, ירדתי, אפשר לעזור. שכבו אנשים. תטפל, זה, מה עם זה? הוא מת. הנשים, הנשים, כלום. הנשים, הנשים, כלום, טוב. נזכר במאמר. הוא אמר, כל שבת אני קורא אלון אחד. אי אפשר לקרוא כולם. באותה שבת קראתי את האלון הזה. מנשים, מנשים, טוב, נו, נזכרתי במאמר. הנשמתי, הנשמתי, הנשמתי שעות, התעורר. אמרתי, תשלח להם. לא פרסמו. כי זה לא נס. זה לא נס. זה נס יותר גדול. שהוא לא התייאש והמשיך. וגם הראשון. סיפרתי לרב גרינוולד. אמרתי לה, את באה לשיעור? לא, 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 לא. אמרתי לה, אמרה לרב גרינוולד, היה לי נס לפני כן. הוא אמר, אסור לך לקיים מצוות. אמרתי לה, לא שהיא לא חייבת, אסור. כל השיעור, הייתה תוקפת, הייתה מצוות, וזה, זה, זה, זה. אמרתי לה, אסור לך לקיים מצוות. היא אמרה, בזכות שאמרתי לה שאסור, חזרה בתשובה וקיימת מצוות, שהכיסוי ראש גדול ובגדים ארוכים וזה וזה. זה נס. נס דרך הטבע. וגם אחר כך זה נס דרך הטבע. שהפרמדיק הנשים אותה. אז רבי עקיבא היה, הייתה אפשרות שזה יהיה. עכשיו בהלכות תענית תשעה באב חמישה דברים אירעו, אחד מהם נפלה ביתר. ביתר היה בר כוכבא. ורבי עקיבא ורוב חכמי דורו אמרו שהמשיח. סתירה ברמב״ם, אנחנו אביב. פה אומר רוב חכמי דורו, פה אומר כל חכמי דורו. לא קשה. כי היה באמת חכם שהתנגד אליו. ואמר, כשהוא אמר, דן מלכה משיחה, יעלו עשבים בלחייך, ומשיח לא בא. זאת אומרת, אתה תיקבר באדמה, יצמחו עשבים, לא בא. לא, אז זה לא כל חכמי. אבל הרב הזה, כרגע שכחתי שמי איך קראו לו. מי הוא לעומת רבי עקיבא? כלומר, שם הוא מספר היסטוריה. היסטוריה שבאמת יש התנגדו. הוא צריך להסביר לנו מה קרה ביתר. אבל פה הוא פוסק הלכה. מבחינה הלכתית זה כל חכמי דורו. הוא לא נחשב. לעומת רבי עקיבא. אם כן, רבי עקיבא, זה הראשונים, על מה הוא קרא מלכה משיחה? מרד. מרד לאומי. מלחמת שחרור. מלחמת שחרור זה מלכה משיחה. זה דורות הראשונים. ראשית אחרית, אחרונה מיסודה של רבנים הגאונים והצדיקים, רבי צבי קלישר. רבי אליהו מגריידיץ, רבי גוטמאכר, רבי יהודה אלקלעי, רבי נטל פרידלנדר, משאיפת מלא חיי מלוא חיי היהדות ותורתה. כל זה מתוך תורה, מקדשה. רוצים שיבת ציון, בניין בית המקדש, ומצוותיה, בעוז האמונה וקדושת דבר השם. אם כן, רב משיחי קדום, רבי עקיבא. רב משיחי מאוחר, אלה ארבע.
משיחי, שיבת ציון, בניין הארץ, אבל כולם זה מתוך תורה. המשיחות היא לא נגד התורה. אז ככה, גם החילונים מאשימים, אתם הדתיים, אתם נגד המדינה. זו האשמה לא פשוטה. כי החרדים באמת היו נגד, ועדיין נגד, כי עוד לא הגיע הזמן, צריך משיח. אבל גם הלאומים הדתיים, הם מבלבלים במוח. פעם אמר בן גוריון, אתם הדתיים, איפה אתם בבתי הקברות הצבאיים? קושיה גדולה מאוד. עכשיו, איך אומרים? מאושרים אנו לדמעות. כל ישיבה תיכונית על הקיר, כל בוגרי הישיבה שנפלו בקרבות. גם עכשיו אני הולך, מלא דתיים בצבא, מלא, מלא, מלא. חיילים, סגן, סרן, רב סרן, סגן אלוף, וכולו, דתיים. והכי גרוע, מנשקים לי את היד. הסגן אלוף משנה מנשק לי את היד. זה חייל זה? זה חנון. לא, הנה. וברכה, תן לי ברכה, תן לי ברכה, תן לי ברכה, תן לי ברכה. אל תדאג. לוחמים עצומים. הם ירי שמיים. גם אשכנזים מנשקים את היד. מלא ספרדים, שהם לא מודרניים. אבל גם אשכנזים, שהם מודרניים. וכולם מודרניים. איי, איי, איי. אז זה, התוך, הכל מתוך תורה. עשינו תשובה. ויש באמצע כל התנועות המשיחיות המושחתות. אבל גם הן מתוך תורה. ואם תרצו לדעת מה רב ציוד אומר עליהם, תבואו לשיעור הבא. השיעור הזה היה חינם, פרומו. השיעורים הבאים יהיו תמורת תשלום. בסדר. איזה תשלום? להתפלל שחרית, מנחה, ערבית. טוב.